הכותנה היא צמח מיוחד. רואים את הלבן שעליו? ממנו אפשר להכין דברים רבים. אז בואו נעקוב אחר הכותנה. ככה נראה שדה של כותנה. גדלים בו המון צמחים. קוטפים עכשיו את הכותנה. לבן שאתם רואים? הלבן הזה, זוהי הכותנה. רכה למגע. אחרי שקוטפים את הכותנה, אוספים אותה. מעבירים את כל הכותנה שנאספה למפעל. במפעל מנקים את הכותנה ומפרידים אותה מן הגרעינים. אם יהיה לכם כותנה, תוכלו להרגיש. ובתוך הכותנה יש גם גרעינים. המון גרעינים קטנים. אפשר לראות אותם, הם כהים מאוד וגם קשים. כדי שיהיה אפשר להשתמש בכותנה, מנקים אותה, מפרידים את הגרעינים ואת שאר חלקי הצמח שנדבק לכותנה. אחרי שהפרדנו את הכל, כשנוגעים זה ממש נעים, רך. אם אתם ממש רוצים לגעת, אחרי שהכותנה נעימה וריקה, תראו בצמר גפן. תראו כמה הוא לבן, יפה, רך ונעים. מהכותנה אפשר להכין המון דברים. כמו למשל, בגדים. או שאר דברים. יש לכם רעיונות למה עוד?